ראיתי את אבא עם מדים. שאלתי אותו לאן הוא הולך. הוא ענה לי שהיום הוא הולך למילואים ושיחזור ביום חמישי. אמרתי שאני רוצה לבוא איתו. ידעתי שהצבא הוא לאנשים גדולים ורציתי להראות לו שאני כבר גדול. הוא צחק, ביקש ממני להביא את המגפיים. לקחתי את זה בתור משימה. לא הסכמתי לתת לו אותם עד שהוא לא לוקח אותי איתו. אבא אמר שהוא מצטער, אבל הוא חייב ללכת, אבל הוא ייקח אותי לגן. הוא הבטיח לי שהכל יהיה בסדר, וכשיחזור נעשה טיול. בכניסה לגן פרצתי בבכי. ידעתי שהוא עוזב עכשיו. זו הפעם האחרונה שראיתי אותו.